לוודא. נראה לי שאני רואה את זה. קול, תודה. אני מודה לסגן ראשת הממשלה, וסליחה לקרוא לסגן ראשת האופוזיציה. נקודה האחרונה בדקה האחרונה של הלווה השני של מהמחד, לא שמענו שום ערך פרקטי של מה חשיפת האמת תוביל לנו. אם רק אמרו חשיפת האמת זה חשוב, כי הקטנים רוצים לחשוף את האמת, אבל אנחנו שומעים מה הערך מאחורי חשיפת האמת. אנחנו אומרים, אין ערך לאמת משל עצמה, אלא יש ערך לדברים שהאמת מביאה לנו. אנחנו הולכים לטעון שהאמת הזאת הולכת להביא דברים גרועים, וספציפית אחד, יחס יותר גדול לאנשים בצבא, שתיים, החלשת אנשים בפוליטיקה, ולכן אנחנו מחשבים שעדיף שהפנית תסתיר את האמת הזאת. לגבי כמה דברים, אחד, הוא אמר שלא מתייחסים בלא לדתיות, כי יש הרבה מגישות, עכשיו מגישות זה לא, מגישות חדשות זה לא תפקיד שהוא נחשב גבוה, אם אנחנו חושבים, בודקים את התפקידים הגבוהים, רוב התפקידים של דברים, ושתיים אומרים שבגלל שהם מפנים, אז אנשים ינשנו את התפיסה שלהם על פמיניזם. אנחנו חושבים שהיא לא תתפס כבפנים, כי כדי שהיא תוכל לתקוף אישה של עצמה, הכתבה שלה צריכה להיות באופן שהוא לא פמיניסטי, האישה הזאת לא תוכל להיות מדויקת כפמיניסטית, זה לא תקופה מבפנים, זה תקופה על הפמיניזם, ואני אסביר לכם איך זה ישמש להחלשת הפמיניזם. רק שנייה. כן, בשאלה שלגבי הנקודה של אנשים בחרו בה בגלל זה, ולכן אנשים משגיע לדעת את האמת, אחד, אנשים לא בוחרים פוליטיקאים בגלל מוסר, אנחנו רואים את זה עם ביבי, עם כל המשפטיות של ביבי, אף אחד לא בחר פוליטיקאים בגלל שהוא מוסרי, ולכן, כאילו, זה, הנקודה הזאת נופלת. שתיים, האישה הזאת התקדמה בגלל כל האופי הפוליטי המיוחד שלה, כל ההתבטאויות שלה, ולא ספציפית בגלל הדרגה שלה, ולכן לא כל כך חשוב לאנשים לבוחרים לדעת את זה. אז עכשיו אני מתחיל בנקודה שלי, קודם אני הולך לחייך למה המטרה של העיתונאים היא לא לחשוף את האמת בצורה אובייקטיבית, אלא לחשוף את האמת כדי להשיג קידום של ערכים פרקטיים. עכשיו, מה אנחנו מקבלים מזה מצד ממשלה? הם אומרים, בגלל שאנשים מקדמים אותי, בגלל שהחברה מקדם אותי בגלל הדברים האלה, אז אני מחויב לעשות את הדברים האלה. זה לא נכון שאם העבודה שלי מקדמת אותי לפי משהו מסוים, אז אני מחויב עקרונית לדבר הזה. החברה שלי יכולה לקדם אותי גם לקבל בשביל דברים לא מסוימים, אבל אנחנו חושבים שהמטרה של העיתונאים היא לא לחשוף אמת אובייקטיבית, המטרה של העיתונאים היא לזייף את האמת לצד שמועיל כמה שיותר. אנחנו רואים את זה במלחמות שהעיתונאים מצלמים רק לצד שלהם, אנחנו רואים את זה בכל מיני הגבלות שאנחנו שמים על חוקי עיתונות, של הגבלות של איסור פרסום. לכן אנחנו פעם לא חושבים שהמטרה של עיתונות היא לחשוף את האמת, אלא להשיג דברים שהאמת מביאה. עכשיו, ברגע שאני מוכיח שהאמת הזאת תביא לדברים יותר גרועים, אז אנחנו אומרים שעדיף לא לחשוף את האמת הזאת. אז מה חשיפת האמת הזאת הולכת להביא? לא, תודה. עכשיו, בנקודת שלי אנחנו יכולים להתמקד באיך עובדת פוליטיקה. הפוליטיקאים משיגים את הדלק שלהם מתקיפה של פוליטיקאים אחרים. וספציפית מירי רגב, בגלל שיש לה פתקפתויות מאוד מיוחדות, כבר עכשיו המון פוליטיקאים משיגים פרסום וגם דלק מהתקיפה של הפוליטיקאים האלה. ומה עוד אנחנו אומרים? לאנשים מאוד חשוב הערך של הצבא והביטחון. האנשים תופסים את הצבא כסוג של פרה קדושה, שהם לא רוצים שאף מניע חיצוני יצטרף לזה. ומה עוד? אנחנו רואים שיש כיום ניסיונות פמיניסטיות של דחיפת נשים בצבא לעמדות יותר גבוהות, אבל יש סוג של התנגדויות והתגונניות מהתפיסות האלה בגלל פחד של פגיעה בפרה הקדושה של הצבא. עכשיו, מה יקרה בעולם החדש שאנחנו חושפים מקרה שהוא ודאי, שאי אפשר
שאי אפשר להגיד שהוא, יש הוכחה בדיית ואי אפשר להגיד שזה לא נכון, של אישה שפגעה בקדושות הזאת של הצבא והתקדמה על ידי השכבה של מישהו, לא עכשיו. עכשיו, כמו שאמרתי, הפוליטיקאים הולכים להשתמש בזה כדלק, בגלל שזה מביא להם פרסום, ושתיים, אפשר למשוך את זה אחרי הפוליטיקאים לכל אורך הקריירה שלה, זה נקודה שחורה לכל אורך הקריירה, פשוט כזה איך שפוליטיקאים עובדים, והתקשורת אוהבת להתמקד בדברים שמשיגים כמה שיותר כעס, ולכן יהיה מאוד קל לתדלק את האנשים לגבי המקרה הזה. ואחר כך זה ידלוף לעוד מקרים שהם קודם כל בצבא. למה זה נכון? בגלל שעכשיו הצבא, אחד, הצבא רוצה שהשמועה שלו תהיה מספיק טובה, ורוצה לשוטר כוח, שליטה וביטחון, ולכן עכשיו אם הוא יקדם נשים במעמדים קבועים, הוא יחשוד מההתנגדות גם פוליטית וגם ציבורית. ואנחנו אומרים שיש המון קשר בין הפוליטיקאים והצבא, ולכן עצם זה שפוליטיקאים ישתמשו בזה כדי וינסו לשים את גרוניות יתר על הצבא, זה יכול מאוד להעיק על קידום נשים בצבא. למה זה חשוב? כי נשים במעמדים בחורים בצבא זה מה שיש לזה השלכות, המון השלכות בחברה, ונשים תופסות את הכוח שלהן מאשר דמויות שהן רואות שהן התקדמו בצבא, ושלוש, אם יהיה לנו נשים יותר חזקות בצבא, יהיה נשים יותר חזקות בפוליטיקה, וזה יכול להביא ליותר השגת ערכים פמיניסטיים, וארבע, יש המון ערכים שהצבא מקדם, שאנחנו רוצים לקדם בחברה, כמו תפקידים ב-8200. אם יהיה לנו פחות תפקידים כאלה, הפמיניסטי של החברה יהיה פחות טוב, כן חשוב. אני חושב שהאמת הזאת תיחשף על ידי מישהו איכשהו, גם ככה אין לך אימפקט, אנחנו מעדיפים שזה יהיה על ידי דמות נשית חזקה, ולא על ידי גבר. אי אפשר, אנחנו חושבים שזה הולך להחצב בכל מקרה. אחד, האחות, בגלל שהאחות תקיפות לאורך זמן מוגבל, אם אתה אומר שאם עכשיו, אחרי שנה בא עיתונאי ואומר, לפני שנה ראיתי הוכחה שהיא הודעה בוואטסאפ של מישהו אל מישהו אחר, אז מאוד קל לטעון שזו הוכחה מזויפת. אם עובר זמן על הוכחה, אז יותר קל לטעון שההוכחה הזאת לא תקיפה, ולכן או שאתה מפרסם את זה עכשיו, או שזה לא יתפרסם. שתיים, מה יקרה לנשים בצבא? אנחנו אומרים שהנשים בצד הימני של המפה הרבה יותר חלשות במצב הקיים, ובגלל שאמרתי שהפוליטיקאים יהיה להם המון כוח בדלק לתקוף את הנשים בצבא, ולשים פלח על הפצע של הציבור שאומר שהצבא זה פרה קדושה, ואז עכשיו יהיה הרבה יותר דלק להחליש את הצד הימני של המפה הפוליטית, אנשים בצד הימני של המפה הפוליטית, וזה יוביל לפחות נשים בשלטון, כי הימין זה ששולט, ופחות קידום ערכים פמיניסטיים, כמו שאמרתי, פחות הצעות חוק פמיניסטיות.